כאן דוקטור דרימר, וידאו מספר 5. האם אתם אחד מאלה ששואלים אותם מה נשמע, אתם אומרים, יהיה בסדר? אם כן, אתם בצרות. אם לא בסדר עכשיו, אחר כך בטוח לא יהיה בסדר. שימו לב, אתם רוצים לחיות בהווה. אם אתם חיים על פי העבר שלכם והוא לא טוב, וההווה שלכם הוא כמו העבר שלכם, העתיד שלכם יהיה כמו ההווה שלכם. אז אם עכשיו לא בסדר, ככה גם יהיה העתיד שלכם. אז אם שואלים אתכם, מה נשמע? איך אתם מרגישים? תדאגו שעכשיו יהיה בסדר, ולא משנה מה קורה בסביבה שלכם או בחיים שלכם. תדאגו שבכל זאת, עכשיו, הכל בסדר, ואז הכל יהיה בסדר. תודה לכם.